שלום חברים, אני במסע חיפוש אחרי הסנדוויץ' המושלם במדינה, והיום אני נמצא בבנימינה. יש כאן מוסד לחם מאוד מאוד ותיק, לחם בורקין. אני הולך לאכול סנדוויץ' מאוד טעים. בוא איתי. מה המצב, ערן? בסדר גמור. אתם המון שנים. כן. כמה זמן? 25. לימים, 10 שנים במיקום הנוכחי. ואיך התחלתם? רק מלחמים? שני סוגים של לחם, לבן וקצת פחות לבן, כי זה מה שהיה אז. ואז המשכנו הלאה, שיפון, קוסמין. אופים יש להם חיים הפוכים, נכון? זה לקום באמצע הלילה. זה התחיל ככה, אבל עם השנים למדנו לעשות סקג'ואל אחר, כי הלקוחות שלנו אוהבים את הלחם שלהם טרי וחם, הם באים יותר ב-10. זה מתאים לי, אני יכול להיות אופה, כי אני קם ב-8. לא, 8 לא, אבל אם תקום ב-5, תבוא ותתחיל לעבוד 5. הולך להיות סנדוויץ' מושחת, אבל לא ציפיתי לדבר כזה. אתם קולטים מה הולך פה? קודם כל זה קבריולט, זה פתוח. כן. אוקיי, ומה קורה בפנים? זה טונה מלט של מתחיל עם גבינה מלמעלה, סלט של טונה שאנחנו עושים פה עם לימונים טריים, קלמטה, בצל סגול, טונה ותפוחי אדמה, קצת מיונס כמובן, ביצה קשה. קצת פחמימות. טוב, אני רוצה עכשיו ביס מהסנדוויץ' המטורף הזה, עם הגבינה, עם הטונה, איך לעשות? כזה, תחתוך באמצע? כן, תחתוך ככה, בדיוק. יש לך פה קצת זחוק שאנחנו עושים, לשפר את הטעם. אני רוצה הרבה זחוק. זה טעים בדיוק כמו שזה נראה. זה מושחת, זה כיף, זה עמוס בטעמים. והזחוק הזה הוא פגז. חברים, לחם בורקין, חובה להגיע. הסנדוויץ' המושחת הזה הוא פשוט טירוף. אני ממשיך לאכול. תודה רבה לך. תודה לך.